הוא אותו אחמד ג'אברי. אחמד ג'אברי, מפקד הזרוע הצבאית של חמאס, בן 52. הוא נחשב לאיש החזק ברצועת עזה, ומי שהוביל את הזרוע הצבאית לחדול מלהאזין ולציית להנחיות הלשכה המדינית של חמאס. ג'אברי, שמקור משפחתו בחברון, היה כלוא בישראל במשך 13 שנים, עד 1995. אז הצטרף לחמאס כפעיל שטח. הוא היה מקורב מאוד למוחמד דף, ואחרי הפגיעה הקשה בדף ובבחירי חמאס סאלח שחאדה ואיברהים מקדמה, קיבל את הפיקוד על הזרוע הצבאית. أنا ليس لي منصبا. أنا مجاهد مقاتل في سبيل الله تعالى. أينما يكون هناك ميدان فيه عمل في سبيل الله تعالى ستجدني فيه مجاهدا مقاتلا. לפיקודו היו כפופים כל מפקדי האזורים השונים ברצועת עזה ומכלול היחידות הצבאיות השונות של הארגון: ייצור אמצעי לחימה, מרגמות, טילים, מודיעין, פעילות ימית, מנהרות, קשר ועוד. הנה גלעד שליט. גלעד שליט חופשי, נושם נשימות ראשונות של חופש על אדמת מצרים. זה רגע מרגש מאוד. ג'אברי החזיק במשך יותר מ5 שנים בחייל גלעד שליט בעזה, ואישר אישית את שחרורו בשנה שעברה. אחר הצהריים חוסל ג'אברי במרכז העיר עזה. ערב טוב נועם שליט. ערב טוב עודד ולצופים.